הפודקאסט הזה מיועד לבעלי ובעלות עסקים שעובדים קשה. כאלה שהעסק שלהם זז ומתפתח, אבל לא תמיד מרגיש להם שהוא באמת מסודר. כאן אנחנו לא מדברים על סיסמאות, קוד או מילים מסובכות, אלא על היום-יום של העסק. על עומס, על תהליכים, על טעויות, ואיך טכנולוגיה יכולה להקל על כל זה בלי לסבך יותר מדי. בפרק הזה אנחנו נדבר על חששות ודחיינות. יש בעלי עסקים שיודעים שטכנולוגיה יכולה לעזור להם, ועדיין דוחים את זה שוב ושוב. לא כי הם לא רציניים, אלא כי החיים עצמם עמוסים ומורכבים. בפרק הזה אנחנו מדברים על החששות הקטנים היומיומיים, אלה שבגללם זה תמיד נשאר לאחר כך. באמת דיברנו בפרקים הקודמים על הפתרונות הטכנולוגיים, ואיפה העסק כבר פוגש טכנולוגיה. היום אנחנו נדבר לא על טכנולוגיה, אלא על יום-יום של בעל העסק. על הסיבות שבגללן הוא אומר לעצמו, אני יודע שזה יעזור, אבל לא עכשיו. איך נראה יום של בעלת העסק, שיודעת שצריך לעשות סדר, אבל דוחה את זה שוב ושוב. אני חושב שזה יום שהוא מרגיש רוב הזמן כמועקה, כלחץ ותחושה לא נעימה. אני מבינה שיש משהו שאני צריכה לעשות, וגם אם אני לא חושבת על זה כל רגע וכל דקה, כי עסוקים כרגע פה במשרד או פה ברצפת הייצור בדברים, כל הזמן מאחורי הגב יש תחושה של פספוס, של משהו שהיה צריך לקרות ולא קורה, וזו תחושה לא נעימה. הרבה בעלי עסקים אומרים, אני לא יכול עכשיו להכניס מערכת, זה ישגע לי את העסק. אז קודם כל זו תחושה אמיתית. תמיד יש תחושה שעכשיו דווקא הלחץ הכי גבוה, ועכשיו זה לא הזמן, והכנסת מערכת תדרוש ממני להפסיק את מה שאני עושה או עושה ביום יום, וזה ישיבות ופגישות, ויוציאו לי תמיץ. אבל בעצם זה לא באמת התהליך שאותו אנחנו בונים מול בעלי עסקים שנכנסים לפתרונות טכנולוגיים, אבל החשש הוא בהחלט מובן. פה צריך להסביר שהחשש הוא לא תואם את המציאות. אבל מה קורה באמת כשלא עוצרים אף פעם? כשלא עוצרים אף פעם זה אומר שהבעיה נשארת, ואם אנחנו נדמה את הפער העסקי שלנו או הבעיה שדורשת פתרון, למשל לכאב שיניים, כולכם אנשים בוגרים ועד היום בטח כבר למדתם שכאב שיניים לא עובר מעצמו. וככל שנמשיך לא לפתור את הבעיה, הבעיה תישאר, ואם אנחנו כבר יודעים שזאת בעיה, היא גורמת לנזק כלשהו, אולי היא גורמת לזליגה של כסף, אולי היא גורמת לחוסר יכולת לבצע את מה שאנחנו עושים, אולי היא גורמת לירידת היכולת שלנו מול מתחרים, על שביעות רצון לקוחות, על 101 דברים, וככל שאנחנו מודעים שיש בעיה, אבל אנחנו לא אספנו והרזנו את עצמנו לפתור את הבעיה, הבעיה תישאר וברוב המקרים היא רק תחמיר. מצד שני, יש פחד שהמערכת החדשה תאט את הקצב. קודם כל זה אמת. מערכת חדשה תאט את הקצב, בטח בשלב הראשון. זה יכול להיות שלב של שעות, שלב של ימים, ובמקרים מורכבים ועסקים נורא מורכבים, אפילו שבועות. וזה הגיוני שזה יקרה. מה שאנחנו צריכים לוודא, שתהליך הכנסת המערכת הוא בוגר, מתוכנן ומוסכם, לא רק בינינו לבעל העסק, אלא בין הנהלת העסק לעובדים שהולכים להטמיע את המערכת, ולכן גם אם תהיה איזושהי האטה מסוימת, קשה לי מאוד להגיד, לאירוע ספציפי בהתחלה, ההאטה הזאת היא לצורך האצה. לצורך העניין, אם אתם רוצים מטאפורה ספורטיבית, תסתכלו על אולימפיאדה, על אצנים, הם קודם כל רוכנים מעל הקרקע ונכנסים לאיזשהו מצב לפני הסטארט, והוא חובה, אחרת לא משיגים אחרי זה, ואז יש את יריית הפתיחה, הקפיץ הזה נפתח, ואנחנו מפתחים מהירות ומסיימים בתקווה ראשונים באותו מקצה המרוץ. בעסק שלכם זה ייראה בצורה די דומה. אז יש סוג של התכווצות למצב התחלתי לפני סטארט בהתחלה, זה יכול לקחת מספר שעות, מספר ימים, תלוי במורכבות של הפתרון, אבל זה לצורך האצה אחרי זה, וכל הזמן בגרשיים או מאמץ שלכאורה בזבזנו, עיכבנו בהתחלה, אנחנו מהר מאוד מרוויחים אותו, כי הפתרון שאנחנו מכניסים לעסק אמור ויעיץ אותנו. איך יודעים באמת שזאת האטה זמנית
ולא מערכת שלא מתאימה פשוט לעסק. אז קודם כל, לכל האטה ולכל האצה יש איזושהי עקומה, זאת אומרת, זה לא מצב סטטי. אם האטתם וההאטה הזאת ממשיכה ואתם לא חווים תחושה של שיפור, של הכנסת פתרון שפותר בעיה, ובקצה רואים איזושהי הצלחה עסקית אחרי תקופה הגיונית, ואפשר לחזות את התקופה הזאת, כנראה שבחרתם פתרון לא נכון, או מי שבנה לכם את הפתרון לא בנה אותו טוב. אנחנו מבינים שטכנולוגיה זה הוצאה. הרבה בעלי עסקים מרגישים שטכנולוגיה היא הוצאה מיותרת. כי משתמשים במילה הוצאה. זאת לא הוצאה, וזאת הטעות המוטמנת כאן בשאלה. אם מרגישים שזאת הוצאה, באמת שום דבר טוב לא יקרה. אבל זאת לא הוצאה, זאת השקעה בהצלחה. אנחנו משקיעים עכשיו זמן וכסף, כדי בקצה התהליך להרוויח יותר כסף, או לבזבז פחות כסף, ולהיות מסוגלים לעשות יותר בהיקפים, יותר מהר, באיכות יותר גבוהה, לשביעות רצון לקוחות טובה יותר, ואז בעצם השקענו וקיבלנו יחסית מהר את החזר ההשקעה, למי שמכיר ROI. במקרה הזה, ROI לא תמיד נמדד בשקלים, הוא יכול להימדד בזמנים, הוא יכול להימדד בהיקפים של חבילות, שאלוני שביעות רצון מעולים מלקוחות, כל עסק והפערים והיעדים שלו. איך אפשר לבחון אם זה באמת יקר, או שזה רק מרגיש ככה? קודם כל, אני תמיד ממליץ לא לבסס החלטות על תחושות. לתחושות, כל מיני גורמים שמשפיעים עליהם, הם לא תמיד רלוונטיים להבנה שלנו. ואנחנו חשים דברים, ולמילה הזאת חשים, יש פה חשיבות. עדיף לנסות לבסס את תוצאות של התהליך שלנו על מספרים. כדי שזה יקרה וכדי שנקבל תחושה של שיפור, כדאי מאוד לצאת לתהליך השיפור של אוטומציה, של הכנסה של חדשנות, של פתרונות טכנולוגיים שמקילים על העסק, שאנחנו מבינים מהי נקודת הפתיחה, ובחלק מהמקרים אפילו לתעד אותה. כמה זמן לפני הפתרון לקח לנו להגיש דוח סטטוטורי לעירייה? כמה אנשים היו צריכים להתעסק בייצור של הפריט הזה? כמה זמן לקח לנו להיענות לתלונת לקוח לפני ש? אם אנחנו הצלחנו לתעד לעצמנו, אפילו על מפית נייר או בראש או באיזושהי טבלה, מה היה המצב ההתחלתי, ומאוד ממליץ שזה באמת תהיה עובדה מוסכמת, מהר מאוד נוכל למדוד את השיפור מול נקודת הייחוס, וזה יהיה גם תחושתית, מאוד כיף, וגם מעשית באמת יוכיח לנו שהפתרון טעם את הצורך. ולפעמים באמת נראה לבעל העסק הגיוני קצת לדחות את ההתחלה מסיבה כזו או אחרת, להתחיל בעוד חודש, אחרי החגים, או כשיהיה קצת שקט בעסק. למה זה אף פעם לא קורה? אתם דוחים את הפתרון שאמור להביא שקט לעסק, אז זה לא יקרה אף פעם. כמעט בכל המקרים שאנחנו רואים בפרויקטים שלנו מול בתי העסק, הפתרון מיועד להוריד לחץ, לאפשר להרים את הראש, להסתכל קדימה לא רק טקטית אלא אסטרטגית, לא רק להיום אלא גם לחודש, רבעון, שנה, שנים קדימה. וככל שאנחנו נדחה את היכולת שלנו להתחיל לפתור את הבעיה, זה פשוט יישאר ולעולם לא יקרה. הבעיה נשארת, העומס נשאר, והתוצאות העסקיות לא משתפרות. אז מה עשינו בזה? אז איך למעשה בעל העסק יכול לדעת שהדחיינות כבר פוגעת בו? אם בעל העסק מרגיש של משהו כאן לא בסדר, הוא כבר שם. לא יכול להיות שאתם מרגישים שמשהו מפריע לכם בעסק, משהו מעמיס, משהו מעצבן, משהו מביא תחושה של מועקה. משהו לא מאפשר לכם גם לחיות ולא רק לעבוד, וכל הדברים בעסק בעצם נסגרים ומתחברים רק עליכם, וביום שתרדו שעתיים לים העסק יעצור, אתם כבר שם, אין מה לחשוב, הגיע הזמן לפתור. אז אם נניח יש בעלת עסק שמקשיבה עכשיו, ואומרת, זה נשמע בדיוק כמוני, אבל אני לא יודעת מאיפה להתחיל. להתחיל נורא פשוט. פונים אלינו ואומרים אני רוצה. לא צריך לכתוב לנו חיבורים, ולא צריך לכתוב לנו הסברים, ולא צריך לעשות איזושהי עבודת מחקר. ומתחילים לפתור
לא את כל הבעיות של העולם. אתם בטח מכירים בתחרויות מלכות יופי, ששואלים מה חשוב לך, התשובה היא תמיד שלום עולמי, וביטול של רעב באפריקה, ופתרון של כל הבעיות של כל העניים, ועצירה של כל המלחמות. אנחנו באים לעשות בדיוק הפוך. אנחנו באים לעסק וקודם כל מסתכלים על היום המשעמם האפור, על המשימות שחוזרות על עצמם, על הדברים הקטנים שמפריעים במשרד או ברצפת הייצור או במחסן או במקום שבו אנחנו נותנים ייעוץ או כל דבר אחר, ומנסים להבין מה מתוך הדברים הפשוטים, הקטנים, היומיומיים, הוא מפריע, הוא גורם לתחושה רעה וגם מפריע להגיע להישגים עסקיים, ומתחילים בקטן, פותרים את הבעיה הכי אקוטית, הכי קטנה ששמנו אותה on top, ורואים אם היה טוב. ראינו שהיה טוב, מציעים שלב הבא, וכך בעצם במקום לגרום לעסק שלכם לסטרס, ולבטל את היכולת שלכם להמשיך בחיים העסקיים והאישיים הרגילים, עושים את ההפך. בולעים את הארוחה היפה והדשנה הזאת, בחתיכות קטנות, ובכך גם עוזרים למערכת העיכול, וגם מגיעים לתוצאות. השאלה האחרונה היא לצופים. איזה חלק ביום שלכם מרגיש היום מיותר, מתיש או חוזר על עצמו? רק כי אין לכם איזה משהו שעובד בשבילכם. רק שתדעו לכם שמי שעונה על השאלות האלה, אפילו בראש, הוא כבר מתחיל להבין עם עצמו מה הוא צריך לעשות, ואלה בעיות יש לעסק שלו. ואם אתם רוצים, תשלחו לנו תשובות, אנחנו נקרא, נתלהב ונתייחס לתשובות הכי מעניינות בפרקים הבאים. תודה על תשומת הלב.